רוצה לספר לכם בסיפור שייתן לכם קצת השראה, זאת הייתה השראה שלי לפחות. שמעתם שאני התוודעתי לכל התחום הזה שנקרא מיתוג מקומות או מיתוג מדינות בניו יורק, וב-2008 התפרסם ספר שהוא בעצם ספר היסטוריה, הוא לא ספר מיתוג, הוא לא ספר תיירות, ספר שנקרא The Branding of New York, שכתבה אותו בחורה בשם מרים גרינברג, שהיא בכלל סוציולוגית למיטב הבנתי. אבל הספר נפתח, בפרק הראשון היא מתארת את השתלשלות האירועים שהובילה לתהליכי המיצוב, כי באמת מה שהם עשו שם זה יותר מיצוב מאשר מיתוג. תכף אני אגיד מילה על ההבדל בין השניים. מתישהו ב-1971 התחילו להתפרסם בתקשורת האמריקאית מודעות די ביזריות שאמרו פחות או יותר את הדבר הזה. כל המודעות היו אנונימיות, הם אמרו בתאריך מסוים, בנובמבר 71, העיר ניו יורק תימחק מן המפה, ואז ראיתם בפרסומת את מפת ארצות הברית בלי ניו יורק. איפה שיש ניו יורק, חור. פרסומת שנייה, בתאריך הזה והזה, בנובמבר 71, פסל החירות ישקע במימי ההדסון, ואתם רואים את פסל החירות ככה שוקע שוקע. ופרנסי העיר ניו יורק התחילו לתהות מי זה האיש הזה עם החוש הומור הביזרי הזה, שמספר פה סיפורים שניו יורק הולכת להיעלם באיזשהו תאריך ב-1971, וכולם חיכו בחיליון עיניים למועד, ואכן המועד הגיע והתברר שמי שעומד מאחורי סדרת המודעות הביזריות האלו, הייתה חברת התעופה האיטלקית על איטליה. למה? כך הם בחרו להודיע שהם משיקים קו תעופה חדש, ישיר מרומא לבוסטון ורומא לוושינגטון די-סי, כך שאתה לא צריך לעבור דרך ניו יורק. ראש העיר ניו יורק באותו זמן קראו לו מייר לינזי. הוא היה איש נמרץ, הוא אמר, לא ייתכן שכך אנחנו נראים בעיני העולם. בושה וחרפה, הוא כמובן עשה את מה שאנחנו עושים. הוא הגיב, כמו שבמיטב מסורת ההסברה, הוא הגיב במכתב נזעם לעל איטליה. אבל מה שקרה, האירוע הזה, שהיה די טראומטי בהיסטוריה של העיר ניו יורק, אחר כך שנים לא רבות לאחר מכן חל עוד אירוע טראומטי, שאתם בטח מכירים, אלה מכם שחוקרים תקשורת, העיר ניו יורק באותם שנים חוותה את המשבר הקשה ביותר בתולדותיה, משבר כלכלי חריף, רמות פשיעה דמיוניות, כן? אם בכל רחבי ארצות הברית נרשמו 16,000 רציחות מדי שנה, בניו יורק לבדה, בין 800 ל-900 מקרי רצח בשנה, היום זה פחות מ-400, אבל אלה היו הנתונים באותם שנים. העירייה פנתה לממשלה הפדרלית בבקשת סיוע ונענתה על ידי הנשיא פורד, מצידי אתם יכולים להתפגר, הכותרת של הניו יורק פוסט מאותו יום זכורה לכולם, פורד to New York, drop dead, זה מה שהוא אמר להם. כלומר, העיר ניו יורק הבינה שמשהו פה לא בסדר וחייבים להתחיל לנצל את היתרון היחסי של ניו יורק. וזה בעצם מהות המילה מיצוב בהקשר של מיתוג מקומות. איך אנחנו מאתרים את היתרון היחסי שלנו? מה יש לי להציע לעולם? מה ממה שיש לי להציע לעולם רלוונטי לעולם? כי תפיסת ההסברה הישראלית שמלווה אותנו מראשית ימי הציונות, אף פעם לא לקחה בחשבון את קהל היעד. היא תמיד התמקדה במה שיש לי להגיד. ואנחנו גילינו בניו יורק מיד אחרי 9-11, שיש ערים ויש מדינות שמשקיעות הרבה מאוד במחקר שנועד לברר איך היתרונות היחסיים שלהם יכולים להיות רלוונטיים לקהלי יעד ספציפיים. בוודאי בעידן היום של נאורקסטינג, תכף נדבר על זה. אגב, יושב פה יובל פורט שהיה היועץ המחקרי שלנו לכל תקופת המחקר וליווה את התהליך הזה מבחינה מחקרית, תהליך מאוד מאוד ארוך, מאוד מורכב, שעבד גם פנימה וגם החוצה לברר מהם היתרונות היחסיים שלנו ומה מהם עשוי לעבוד ולהניב רווחים למדינת ישראל אל מול העולם. תפיסת ההסברה הישראלית בהווייתה היא תפיסה אתנוצנטרית. כן, הבטחתי לכם בדיחה. הולך אדם ברחוב, נתקל בחבר שלו, שם לב שהחבר מאחוריו צועד פינגווין. אומר לו, תגיד, אתה יודע שיש מאחוריך פינגווין? אומר לו, בוודאי, איזו שאלה. אומר לו, נו, אז מה אתה מתכוון לעשות בעניין? אני מציע שתיקח את הפינגווין מיד לגן החיות הקרוב ביותר. חבר אומר לו, זה רעיון מצוין. למחרת הוא נתקל שוב באותו חבר, ושוב, אותו פינגווין צועד מאחוריו. אומר לו, תגיד, אני לא אמרתי לך לקחת אותו אתמול לגן חיות? אומר לו, כן, אתמול הלכנו לגן חיות, היום הולכים לסרט. מה רוצה לומר? זה לא מה שאתה אומר כמו שזה מה שהם שומעים. אנחנו בזמן האינתיפאדה השנייה עשינו מחקר שבדק את האפקטיביות של דוברים ישראלים בסקנדינביה, וגילינו שיש דוברת ישראלית אחת
שהסקנדינבים לא מוכנים לראות אותה בטלוויזיה. כל פעם שהיא מופיעה בטלוויזיה, הם רוצים לחבות את המסך. הסתבר לנו שלדוברת הזאת קוראים חנן אשראוי. הדנים חשבו שחנן אשראוי ישראלית. איך זה קורה? איך דבר? הרי הם לא טמבלים. איך זה קרה? קודם כל, זה מוכיח לנו טענה אחת מאוד בסיסית. לתקשורת אין כזאת השפעה כמו שהעיתונאים היו רוצים שנחשוב. בוודאי שאנשים מפעילים כל מיני פילטרים רגשיים ומאבדים מידע בהתאם לאמונותיהם הקיימות, משתמשים בו כדי לחזק אמונות קיימות. כל זה אנחנו יודעים, זה כבר די טריוויאלי היום בתחום המחקר. אבל הדבר החשוב הוא, זה שהפרסונה שחנן אשראוי שידרה, התאימה, הייתה בהלימה מלאה לפרסונה של ישראל כמותג. ומה שאנחנו עשינו שונה מהפעמים הקודמות, ואני רוצה להגיד לאלי שמה שאתה ציינת פה וראית על המסך, כל מיני ניסיונות ספורדים שנעשו לאורך השנים, בין אם זה מגזין מקסים או דבר כזה או אחר, זה בפירוש לא חלק מאסטרטגיה כוללת של מיתוג ישראל. שיהיה ברור, מיתוג ישראל זה לא בחורות בביקיני, ומיתוג ישראל זה לא כל הדברים האחרים שאתה הראית. תכף אני אגיד לכם מה זה כן. אבל לא כל ניסיון טקטי צריך להדביק לו מיד את הכותרת של אסטרטגיה. לא הייתה פה שום אסטרטגיה. היה פה בליל של ניסיונות טקטיים שחלקם נבדקו, חלקם לא נבדקו. אבל אנחנו לראשונה אמרנו, בוא נבדוק מהי האישיות של ישראל בעיני העולם. אם ישראל הייתה בן אדם, באיזו מידה היא הייתה מצליחה לפתח משיכה? וגילינו דבר דרמטי. גילינו שזה בכלל לא קשור למדיניות שלנו. גילינו שהסוגיה של תמיכה פוליטית במדינות ישראל אינה בהכרח קשורה, ואם יש קשר, הוא קשר רופף, לסוגיית המשיכה. אדם יכול לא להסכים איתנו פוליטית, כפי שאגב המתנדבים שבאו לקיבוצים בשנות ה-70, כן? סביר להניח שרובם לא הסכימו עם המדיניות שלנו, אבל סופר נמשכו למדינת ישראל. וההפך, יש הרבה מאוד יהודים באמריקה שתומכים במדיניות שלנו, וכף רגלם לא תדרוך לעולם במדינת ישראל, מהסיבות שיואל מנספלד פה הזכיר, מפחדים, חוששים, חרדות, עניינים. כלומר, אנחנו כל השנים שאלנו שאלה שהיא רלוונטית בחלקה. באיזו מידה אתה תומך בפוליטית? התשובה על השאלה הזאת לא תמיד מנבט התנהגות. אנשים שתיארו את ישראל במונחים מאוד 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 אפורים, אם לא לומר שחורים ואפלים, תמכו ברמות מאוד גבוהות במדיניות ישראל. המסקנה שלנו הייתה שלמדינת ישראל בעידן המודרני של תחרות כלכלית קשה בין מדינות, בין ערים, בין מחוזות, למדינת ישראל לא פחות חשוב להיות אטרקטיבית מאשר צודקת. יצאנו למחקר גלובלי שכמותו לא נעשה מעולם, יצאנו ל-13 מדינות, וניסינו לבדוק מה הם אותם נרטיבים, אותם הקשרים תרבותיים וכלכליים ופוליטיים, שניתן למקם בהם את ישראל, כי כרגע ההקשר היחיד הוא הקשר של קונפליקט, וזה לא משרת את האינטרסים של מדינת ישראל. מהו ההקשר שניתן למקם בתוכו את ישראל, שיתפס בעיני העולם ובעיני הישראלים, גם כמהימן, גם כאטרקטיבי, וגם שיהיה מסוגל להתמודד עם המציאות הגיאופוליטית הלא פשוטה שאנחנו כולנו חווים. משימה לא פשוטה. ויצא, בדקנו 11 נרטיבים שונים, ויצא ששלושה נרטיבים הם נרטיבים שהעולם מוכן לקבל עלינו, שהישראלים מוכנים לקבל על עצמם. והנרטיבים האלה בעצם כולם מדברים על איזשהו סוג של דינמיות שקיימת בחברה הישראלית, בתרבות הישראלית, ברוח הישראלית. דינמיות, אנרגיה, ספיריט, אם תרצו, מהזן היצירתי. כלומר, אם יש דבר שהעולם מוכן לקבל לנו, שהוא לא דווקא חיובי אגב, יש לו גם היבטים שליליים. יצירתיות יכולה לבוא לידי ביטוי בכל מיני מקומות, בכל מיני דרכים, בכל מיני ממדים. והסוד של קונספט מוצלח, זה שהוא משקף גם את החיובי וגם את השלילי. כן, כשאני חושב על ניו יורק, התפוח הגדול זה המאניפסטיישן של הקונספט של ניו יורק. ניו יורק זה הביג טיז, הביג טמפטיישן, הביג סדקשן. כל דבר בניו יורק הוא ביג, גם התפוח הוא ביג. עכשיו תחשבו רגע על התפוח הגדול. הוא בעצם הביטוי הוויזואלי של פיתוי. בפיתוי יש גם חיובי וגם שלילי. תחשבו על תל אביב, עיר ללא הפסקה, שזה הביטוי הוורבלי
של הקונספט נונסטופ. זה הקונספט של תל אביב. נונסטופ זה לאו דווקא חיובי. יש בזה גם דברים שליליים. נונסטופ דוחות חנייה, למשל. באוטו שלי יש ערימה כזאת מחכה לי. נונסטופ זיהום אוויר. נונסטופ רעש. נונסטופ פקקים. זה גם כן חלק מתל אביב. כלומר, כדי שהקונספט יעבוד, הוא חייב לשקף אמת פשוטה ובסיסית. ואנחנו, ב-DNA שלנו, זה הולך אחורה אלפי שנים, אנחנו עם שהמנוע שלו זה הרשות לערער על סמכות, זה הרשות לשאול שאלות, זה הרשות להיות וכחן, והווכחנות הזאת היא המנוע של היצירתיות הישראלית. וזה לא מקרה שיש כל כך הרבה סטארט-אפים ישראלים, וזה לא מקרה שההמצאות הישראליות שינו את העולם הטכנולוגי, בוודאי את עולם התקשורת. אז מה עושים בעצם? המטרה שלנו עכשיו היא לייצר סדרה של פעולות, כי מיתוג אמיתי של מקום לא מתבסס רק על יחסי ציבור, ולא מתבסס בוודאי רק על פרסומת. פרסומת זה חלק קטן, זה כלי קטן, ולדעתי הכי פחות משמעותי מכל הכלים שאתה אמור להשתמש בהם. הכלי המרכזי זה היכולת של ההנהגה הפוליטית ליישם סדרה של פרויקטים לאומיים שהתבעו בעלות על הקונספט שנבחר. כן? תיקחו למשל את הדוגמה של חולון. בעיר חולון, ראש עיר, מחויבות פוליטית עמוקה לתהליך, מנכלית, אשת מקצוע לאלה ולאלה, יישמו בסדרה של פרויקטים תשתיתיים מערך תמיכה בהבטחה המותגית שלהם שהיא ילדים. קחו את המקרה של ספרד, כן, שבתוך 20 שנה שינתה לחלוטין את הפוזישנינג שלה באמצעות השקעה מסיבית בתשתיות. אז מה אנחנו בעצם מציעים, על מה אנחנו מדברים? אני מטבע הדברים, מאחר ותוכנית העבודה שלנו נמצאת כרגע בדיונים ברמות הכי גבוהות, אני לא יכול לפרט יותר מדי, אני רק אדבר על העקרונות. העיקרון הראשון אומר ככה, כדי לנצל באופן מיטבי את היתרון היחסי של ישראל, כדאי לנו להבין שאנחנו עוברים, נמצאים בעיצומו של מעבר מאוד מאוד מהיר, ממערכת של ברודקאסטינג למערכת של נאורקאסטינג. כן, אני מניח שנועם ידבר על זה יותר מאוחר, אבל מערכת של נאורקאסטינג זה אומר שהעולם היום עבר תהליך של פרוליפרציה דמיונית של ערוצי תקשורת. כן, היום קשה מאוד להשיג אימפקט תקשורתי באמצעות ראיון אחד ב-CNN. כן, CNN זה גורם שהולך ונעלם בעצם ממפת התקשורת במובן של ההשפעה שלו. כן, הוא קיים פיזית. היום למדינת ישראל יש את היכולת לייצר תקשורת בערוצי נישה, תוך שהיא מקדמת את עוצמות הנישה שלה בצורה ייעודית. עכשיו, תארו לעצמכם שעוצמת נישה יכולה להיות אדם, יכולה להיות מוצר, יכולה להיות מקום, יכולה להיות קונספט. עוצמת נישה יכולה להיות כל דבר. מדינת ישראל מרוויחה מכך שמותגים ישראלים צוברים רפיוטיישן חיובי. בין אם למותג הזה קוראים אסף אבידן, ובין אם למותג הזה קוראים פרופסור יצחק ברזין, או שי אגסי, או יוסי ורדי, זה בכלל לא משנה. בין אם למותג הזה קוראים הגליל כארץ יין, או ים המלח אחד משבעת פילי תבל. מערך של שיווק ממוקד זה פחות או יותר ההמלצה של דוקטור אברהם. מערך לאומי לשיווק ממוקד זה אבן יסוד במיצוב של מדינה כמו מדינת ישראל. דבר שני שאנחנו מדברים עליו, מעבר לשינוי הפרדיגמטי שכמובן מחייב את כולנו, מעבר מפרדיגמה של הסברה שהיא, כמו שאמרתי, אתנוצנטרית, מרוכזת בעצמה, לפרדיגמה של יצירת דיאלוג עם העולם. שוב, גם כאן המרחב המקוון נותן לנו את ההזדמנות הנדירה לייצר דיאלוג עם קהלים שהם רלוונטיים, לייצר דיאלוג בתחומים שבהם אנחנו חזקים. אם יוותר לי זמן, אני גם אציין מהם התחומים שאנחנו זיהינו כתחומים חזקים. מינוף מותגים קיימים. למרבה הצער, אין לנו במדינת ישראל הרבה מאוד מותגים שמוכרים בעולם. כן, המותגים שמוכרים בעולם, צהל, המוסד וכדומה, הם לא מותגים שמשרתים את האינטרסים הכלכליים והמיתוגיים של מדינת ישראל. והמותגים האחרים בורחים מהזהות הישראלית שלהם כמו מאש. השמות שלהם הם אפילו לא שמות עבריים. יש מעט מאוד מותגים ישראלים מוכרים בעולם, כמו שבזמנו היה, נאמר, תפוזי ג'פה, שהם קליר לישראלים, מה שנקרא. מעט מאוד.
אחד המותגים האלה זה כמובן מותג ששייך לאוניברסיטה העברית, שקוראים לו אלברט איינשטיין, שלא רבים מהישראלים יודעים שהיה ציוני אדוק כל חייו. לפחות באסיה אנחנו יודעים שאלברט איינשטיין מקושר עם מדינת ישראל. אחד הדברים שאנחנו מציעים במסגרת פרויקט המיתוג, זה לחגוג את התהילה של אלברט איינשטיין כמותג באסיה בצורה ממוסדת, שיטתית. יש לנו סדרה שלמה של פרויקטים תחת המטריה הזאת שנקראת אלברט איינשטיין. אנחנו מדברים בגדול, אגב, אחד הדברים שאנחנו מדברים עליהם זה שינוי השיח באמצעות יחסי ציבור, גם לזה יש מקום. אנחנו יודעים שיש מודל שעובד שנקרא תגלית, מביאים לארץ חבר'ה צעירים יהודים, הם כולם מדווחים שזה היה אירוע ששינה את חייהם, אנחנו באים ואומרים, למה לא להביא על פי אותו עיקרון, על פי אותו מתודה, על פי אותה שיטה, למה לא להביא עיתונאים שמסקרים נישות של יתרון יחסי? זה יכול להיות ארכיטקטורה, עיצוב מוצר, זה יכול להיות חקלאות, מדע, טכנולוגיה, תרבות וכל הדברים האחרים. מהניסיונות שאנחנו עשינו, העסק הזה עובד בצורה בלתי רגילה. משלחות העיתונאים האלה מגיעות לארץ, ואני יודע שאלי ציין בפרזנטציה שלו שהוא נחשף להרבה מאוד כתבות, אז כדאי שתדע שהרבה מאוד מהכתבות האלה שאתה קורא בפרסומים המובילים בעולם, זה כתבות שלא היו מופיעות אלמלא המאמצים של משרד התיירות, של משרד החוץ, של מכון הייצוא וגופים אחרים שאנחנו עובדים איתם מהקהילה היהודית. לבסוף אני רוצה להגיד מילה אחת על דוגמה נהדרת שמוכיחה את הדבר שעליו אני מדבר כרגע. התפרסם לפני מספר חודשים ספר שנקרא סטארט-אפ ניישן. הספר הזה הוא ספר שמחבריו מציינים בפתיח שהם יצאו למסע לפענח ולפצח את סודות האנרגיה היצירתית הישראלית. זה מה שהם כותבים בפתיח. הספר הוא לא על טכנולוגיה. הספר הוא על הרוח היצירתית של הישראלים שאפשרה את הנס הכלכלי שקוראים לו ישראל. עכשיו, הספר הזה, למי שלא יודע, הגיע לרשימת הבסט סלרס של מדור הביזנס של הניו יורק טיימס, של הוושינגטון פוסט, של הוול סטריט ג'ורנל ושל ברנס. אין ספר על ישראל שלא עסק בקונפליקט שהגיע להישג הזה. רמת העניין, ואותי זה לא מעניין אם כל מי שקורא אותו זה ישראלי ויהודי, רמת העניין שמגלים אנשים בספר הזה היא חסרת תקדים. מה זה אומר? זה אומר שכשאתה יודע לייצר רלוונטיות, התוצאות הן מיידיות. ויש לנו מוצר נהדר ביד, קוראים לו מדינת ישראל. אנחנו במקום לשווק אותו כמו שצריך, למצב את היתרונות היחסיים שלו כמו שצריך אל מול העולם, מתעקשים כבר 60 שנה לנהל משבר ולא לעשות דבר חוץ מניהול המשבר. ניהול המשבר הוא חיוני, אבל אם אנחנו לא נתחיל לעשות גם דברים אחרים מעבר לניהול המשבר, נאבד את היכולת להיות תחרותיים בשוק הכלכלי העולמי, שהוא שוק רצחני. תודה רבה לכולם.